okay? קצת ריכוז. החטופים נמצאים במבנה הזה, ברור? ברור. אנחנו פורצים מפה ומחסלים את הצלפים פה, פה ופה, ברור? ברור. מחלצים את החטופים, ברור? ברור. ויוצאים החוצה. עד כאן יש שאלות? טוב, לא אשקר לכם. זה מבצע מאוד מאוד מסוכן. אני לא בטוח שכולם יחזרו בחיים. מה, עזוב אותך, באמת. מה אתה עושה? מה, בחיים? בסופו של דבר, על זה לא דיברו איתנו.